הנה, הקישור שלה נמצא פה למטה, בואו נתחיל. נתונה הפונקציה הזו, fx שווה מינוס x בריבוע, פלוס 6x ועוד 7, שורש מעל הכל. מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה. אז מה המגבלה שיש לנו? כשיש לנו שורש, אנחנו רוצים שהביטוי שבתוך השורש יהיה חיובי או אפס. העיקר שלא יהיה שלילי, מותר לו גם להיות אפס. זו בעצם ההגדרה. מינוס x בריבוע, פלוס 6x ועוד 7, שיהיה גדול או שווה אפס. מותר שגם יהיה שווה אפס, כי שורש של אפס זה אפס. נכניס למחשבון, זה 6, 7, זה יוצא x שווה 7, x שווה מינוס 1. איך פותרים אי שוויון כזה? כן, בואו נעשה סדר רגע. איך פותרים את זה אי שוויון כזה? אני אסביר לכם את זה בשתי צורות, בשתי אופנים. לוקחים את האי שוויון קודם כל, משווים לאפס. השוויתי לאפס, אני עכשיו עושה ציר. השוויתי לאפס, קיבלתי שהתשובות מינוס 1 ו-7. זה נקרא אי שוויון ריבועי. אי שוויון ריבועי זה בעצם מייצג פרבולה. איזה פרבולה? היא הפוכה. זה פרבולה הפוכה, כי אתם רואים, המקדם של x בריבוע הוא שלילי. אז היא נראית ככה. ומה אי שוויון אומר? מתי הביטוי הזה גדול מאפס או שווה אפס. כלומר, מתי הוא חיובי או שווה אפס. חיובי או שווה אפס, זה קורה פה. בין 1, בין מינוס 1 ל-7, כולל. בין 7 למינוס 1, כולל 7, כולל מינוס 1. למה כולל 7, כולל מינוס 1? כי הם גורמים לזה להתאפס. ואין בעיה, אנחנו רוצים גם שווה 0. עוד דרך לפתור אי שוויון, ומה שאני אומר לכם, זה יפתור לכם כל אי שוויון. כל אי שוויון. לוקחים את האי שוויון, בודקים מתי הוא מתאפס. אז יוצא לנו במינוס 1 ו-7, כן? זה עמוד 53. בוחרים מספר מפה, נניח. מספר מפה, נניח 0, ומספר מפה. חוזרים לאי שוויון ומציבים. מציבים מינוס 2, תציבו מינוס 2. פה, בביטוי הזה, תראו שקיבלו תוצאה שלילית. נציב 0, הנה פה אפשר לעשות 0 בריבוע זה 0, 6 כפול 0, 0 ועוד 7, 7. חיובי. תציבו 8, קחו מחשבון, תציבו 8, תראו שתקבלו פה תוצאה שלילית. מה אי שוויון דורש? גדול או שווה 0? גדול מ-0 זה קורה בתחום הזה. פלוס, חיובי. x קטן מ-7, גדול מ-1, ממינוס 1. אבל זה כולל 0, כולל מתי זה שווה 0, אז זה כולל 7 וכולל מינוס 1, כי הם מאפסים את הביטוי הזה. בסדר? אז אפשרות אחת לפתור את האי שוויון תוך הסתכלות על פרבולה, ואפשרות שנייה בדרך כזו שהיא פותרת כל אי שוויון. מצא את נקודות הקיצון המוחלט של הפונקציה, וקבע את סוגן. בואו נעזוב רגע את המילה המוחלט. מצא את כל נקודות הקיצון של הפונקציה וקבע את סוגן, תכף נדבר על מוחלט. כי גם אם רוצים מוחלט, אני עושה את אותה עבודה. נקודות קיצון של הפונקציה. איך מוצאים נקודות קיצון? גוזרים, משווים לאפס, טבלה. אז יאללה, בואו נצא לדרך. מה הנגזרת של שורש? F טאג זה 1 חלקי 2 כל השורש. אבל כפול נגזרת פנימית. כפול הנגזרת של התוכן של השורש, של הבפנים של השורש. זה מינוס 2x פלוס 6. אני רושם את זה כמו שזה. בואו נרשום, אפשר לצמצם ב-2, לא רוצה אבל. מינוס 2x פלוס 6 חלקי 2 שורש מינוס x בריבוע פלוס 6x פלוס 7. לוקחים את הנגזרת ומשווים ל-0. אפשר כבר את הכל באמת לקחת ל-0, להשוות ל-0. איך אתם עושים? זה כפול זה 0, 1 כפול זה זה זה. מה שאני אומר הרבה פעמים שאין צורך לקחת את כל הביטוי ולהשוות ל-0. כי תסתכלו מה קורה תמיד. בסוף אנחנו כופלים את זה ב-0, נשאר לנו דבר הזה. אז תמיד כשיש מונה ומכנה בלבד, אפשר לקחת רק את המונה ולהשוות ל-0. נפתור את זה, זה 6 שווה 2x, העברתי אותו לצד שני, בפלוס, נחלק ל-2, x שווה 3. אז יש פה נקודת קיצון חשודה. בואו נמצא את ה-y שלה. תמיד, לפני שאני הולך לטבלה, אני מוצא את ה-y. זה מינוס 9, ועוד 6 כפול 3, פלוס 7. יוצא 16. השלב הבא, עושים טבלה, נכון? טבלה. מה עושים בטבלה? תחום הגדרה ונקודות קיצון. אז יש לנו תחום הגדרה מינוס 1,
קצה שמאלי, קצה ימני 7, אין פה כלום, אין פה כלום ופה אין כלום. היא מוגדרת בין מינוס 1 ל-7. ויש לה נקודת קיצון ב-3, חשודה עדיין. לוקחים את המחשבון או בעל פה ומציבים, בוחרים מספר מפה, נניח 0, בין 3 למינוס 1, ופה 4. איפה מציבים? בנגזרת. ושוב, בדבר הזה תמיד מה שקורה לנו, שאנחנו מקבלים מכנה, המכנה הוא חיובי תמיד, זה שורש. 2 כפול שורש זה חיובי. לכן מי שיקבע את הסימן של הנגזרת זה דווקא המונה. זה המונה בלבד. ברגע שהוא יהיה שלילי, שלילי חלקי חיובי, שלילי. ברגע שהוא יהיה חיובי, חיובי חלקי שלילי, סליחה, חיובי חלקי חיובי, חיובי. כלומר, זה קובע את הסימן, אז אפשר להציב רק במונה. בואו נציב 0, מינוס 2 כפול 0, 0, ועוד 6, 6, חיובי. מינוס 2 כפול 4 זה מינוס 8, ועוד 6, מינוס 2, שלילי. אז הפונקציה עולה, ופה יורדת. אז פה אני יכול לקבוע שזו נקודת מקסימום. אבל שימו לב, אמרנו נקודות קיצון. כשיש קצוות לפונקציה, יש מה שנקרא נקודות קיצון קצה. יש לנו קצה במינוס 1, ומה הסוג שלה? שימו לב. מינימום. כי הפונקציה עולה מימין, כן? זה מזכיר לנו נקודת מינימום. כשהפונקציה עולה מימין, זה מזכיר לנו מינימום. אז זו מינימום, תכף נמצא את ה-Y. ובקצה הימני, 7, גם מינימום, כי זה יורדת משמאל. יורדת משמאל, אז זה גם מינימום. בואו נמצא את ה-Y. בעצם כבר מצאנו, אתם זוכרים, זה ממש מאפס. את השורש. אתם יכולים להציב בפונקציה ותקבלו חזרה 0 ו-0. כי כבר בדקנו, השווינו את זה ל-0, קיבלנו 7 ומינוס 1. אז קודם כל, אם היו אומרים לי מצא את נקודות הקיצון, אז הנה, זו התשובה. אמרו את הקיצון המוחלט. מה זה קיצון מוחלט? בואו נעשה סדר. קיצון מוחלט, לוקחים את כל נקודות המקסימום, מעמידים אותם בשורה, בתנאי שאין נקודה יותר מהם. אני אסביר לכם מה זה. לדוגמה דבר כזה. זו נקודת מקסימום, אבל יש יותר, נקודות יותר גבוהות ממנה, לכן היא לא נקראת נקודת מקסימום מוחלט. לוקחים את כל נקודות המקסימום ואומרים מי הכי גבוהה, מי הכי גבוהה מקבל את התואר, מקבל את כתר עד מקסימום מוחלט. אז בואו נראה, בואו ניקח את נקודת המקסימום שלנו. ניקח את נקודת המקסימום שלנו. האם יש נקודה יותר גבוהה ממנה? אין, יותר גבוהה כי המקסימום אין. כי היא מתמודדת יחידה לכתר. אז זכתה בתואר מקסימום מוחלט. ניקח את כל נקודות המינימום, וזו שיש לה את הנקודה הכי נמוכה, התקבל את התואר מינימום מוחלט, כן? כי אנחנו יכולים לעשות פונקציה, הנה נקודת מינימום, הנה מינימום, הנה מינימום, אתם רואים? גם זו מינימום, מינימום, מינימום. אבל הכי נמוכה זה זו, למשל, בסדר? הכי נמוכה זה זו. אז התקבל את התואר מינימום מוחלט. הקטנה מבין כל הקטנות, מבין כל המינימום. איך יודעים מי הכי נמוכה? לפי ה-Y. זה שיהיה לה את ה-Y יותר קטן, היא נמוכה יותר. העניין הוא שלשניהם יש את אותו Y, ולכן שתיהם מקבלות את הכתר מינימום מוחלט. כי אין להם מתחרה. אין מישהו יותר קטן מהם, שתיהם קיבלו את התואר, כי לשניהם יש את אותו Y. אוקיי. ועכשיו רוצים סרטוט, זה לא כזה מסובך. נסמן את הנקודות, זה מינוס 1-0. 7-0. ובאמצע, לא באמצע בדיוק, אבל 3, 16, יש לנו נקודת מקסימום. 3, 16. לא ללכת, לא להמשיך פה, היא לא מוגדרת שם. אוקיי, שימו לב, נתונה הפונקציה gx שווה 1 חלקי fx. מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה וכו' וכו'. עכשיו אנחנו נדבר על הפונקציה הזו. בזמנו, לפני כמה שנים, דיברנו על זה, לימדנו את זה ב-5 יחידות, אבל זה כבר התחיל לזלוג ל-4 יחידות. אז כדי שלא תתקלו בזה, תתחילו לעשות ניתוחים מההתחלה, בואו תלמדו כלל. כל פעם שמגדירים פונקציה gx שהיא 1 חלקי fx, ולא משנה מה תהיה fx, יש שני דברים. הכלל אומר, תרשמו לכם במחברת בדף, בתחום בו זו יורדת, זו עולה, ובתחום שזו עולה, זו יורדת. זה מה שאתם צריכים לדעת.
שוב, בתחום שזו יורדת, זו עולה, זו עולה, זו יורדת. תכף תראו איך, איך נממש את זה בסעיף הבא. מאוד חשוב, איכן שזו עולה, זו יורדת, זו יורדת, זו עולה. שימו לב, איכן ש-FX חיובית, גם זו נשארת חיובית. אין פה מינוס, אין פה משהו שמקלקל. איכן שזו חיובית, גם זו חיובית, איכן שזו שלילית, גם זו שלילית. כמו כן, תחום הגדרה. GX יורשת את התחום ההגדרה של FX. יורשת, מקבלת ממנה. איכן ש-FX מוגדרת, גם GX מוגדרת. אלא של GX, הבנתם? אז קודם כל GX לוקחת את תחום ההגדרה הזה. היא מאמצת את זה מ-FX. דבר נוסף, יש לה את המגבלה שלה ל-GX. מה? אסור שהמכנה שלה יתאפס. אז בואו נאמר קודם כל, עד עכשיו, התחום ההגדרה של GX, אמרנו, היא יורשת את זה מ-FX, אז תחום ההגדרה שלה זה X קטן שווה 7, גדול שווה מינוס 1. עוד פעם מה שאני מסביר זה באופן כללי, שימו לב, בלי קשר לשאלה שלנו כרגע, חוץ מהדבר הזה. זה יתאים לכל שאלה שתפגשו, ההסבר הזה יתאים לכל שאלה שתפגשו עם הצורה הזו. בנוסף לתחום ההגדרה שהיא מאמצת מזו, יש לה גם תחום ההגדרה שלה, מה התנאי שלה? היא אומרת, לא, אצלי אסור שמכנה יתאפס, כי יש לה מכנה, 1 חלקי fx. אז בואו נבדוק מתי המכנה שלה יתאפס, fx שווה 0. fx שווה 0 זה זה. נכון? זה fx. נעלה בריבוע כדי להיפטר מהשורש. רגע, את זה כבר פתרנו. מינוס x בריבוע פלוס 6x ועוד 7. זוכרים? שחיפשנו את תחום ההגדרה. קיבלנו ש-x שווה מינוס 1, x שווה 7. כלומר, מה מאפס את המכנה? 7 ומינוס 1. אנחנו לא רוצים שהמכנה יתאפס, ולכן אנחנו לא רוצים ש-x יהיה 7 או מינוס 1. אז אותו תחום, רק לא זה, בלי זה ובלי זה. זה דבר שצריך לדעת אותו, מכירים את הדבר הזה, השאלה הזאת תהיה לכם קלה. לא מכירים את הדבר הזה, אתם עלולים להסתבך בכל פונקציה שיתנו את זה, כי הפעם אני יכול לענות לכם לפי זה. בשאלה אחרת לפי פונקציה אחרת, בשאלה אחרת לפי פונקציה אחרת. אבל אם תבינו את ההסבר הכללי שהיה פה, זה יענה לכם כל פעם שהופיע סעיף עם שאלה, כזו, כי זה מופיע, בחמש יחידות זה הופיע פעם אחת ואז התחילו להופיע כמה פעמים. אז תחום ההגדרה של GX זה זה. אותו דבר כמו fx, רק לא כולל 7 ולא כולל מינוס 1 כדי לא לאפס את המכנה. מבין הגרפים, עכשיו אני אסרטט שלושה גרפים, זה אמורים להיות גרפים שמייצגים את הנגזרת. לא את הנגזרת, את gx, אחד מהם. אז אני עושה ככה. כולם עוברים ככה בזה. זה 1. זה 2. נעשה אותו פה. 2 הולך ככה. ו-3 הולך ככה. אלה הסימפטוטות, מה שאתם רואים פה. שואלים מבין שלושת הגרפים האלה, איזה גרף מייצג את GX? אז זוכרים מה אמרנו? אמרנו, איכן ש-FX יורדת, GX עולה, ואיכן ש-GX, ש-FX עולה, GX יורדת. אז תסתכלו את FX, היא עולה פה, עולה. אז מה זה אומר על GX? שהיא יורדת. פה, FX יורדת, מה זה אומר על GX? שהיא עולה. כלומר, אם ל-FX יש מקסימום, ל-GX צריך להיות מינימום. אז זו נפסלת כי יש לה מקסימום. כן? בגלל שזו הפוך ממנה, איכן שזו יורדת, זו עולה, זו עולה, זו יורדת, אז לה יש מקסימום, ל-GX יהיה מינימום. אז לשם יש מינימום. זוכרים גם מה אמרנו? שימו לב, GX לא משנה את התחומי חיוביות ושליליות של FX, כי אין פה סימן, אין פה מינוס. לכן אחד, איכן ש-FX חיובית, כל זה חיובי. איכן ש-FX שלילית, כל זה יהיה שלילי. אז איכן ש-FX חיובית, גם GX חיובית. FX חיובית פה. היא לא שלילית בכלל, נכון? אז גם GX צריכה להיות חיובית ולא שלילית. גם GX צריכה להיות חיובית ולא שלילית. פה היא שלילית, מתחת ציר X.
לכן זה נפסל. ופה שימו לב, היא חיובית. זה מתאר את GX. בתחום בו FX עולה, GX יורדת. בתחום בו FX יורדת, GX עולה. שימו לב, זו חיובית, גם זו חיובית. חוץ מהשוויון אפס הזה. אז זהו, זה מאוד חשוב הקטע הזה, להבין את החלק האחרון שהיה. זה חשוב מאוד. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. אז תודה, ביי ולהתראות.